בכל מקום בעולם, אני מצלם... מה העניינים עוקק? אצלי הכל בסדר. אפשר? לא, אני לא יכולה להגיע. פלונש! מי אתה? אני פטריק אסרף, אני הצלם פה. אני גם בינלאומי, כמו שאת בינלאומי. נעים מאוד. אפשר את השיחה הזאת לגנוז? עוד מעט אני אסיים אותה. עוד פעם פלונש! אהלן, שלום. ככה התלבשת? מה, יפה, לא? דקלה, תביא לי צעיף. למה צעיף? לחנוק את עצמי למוות. פלוש! תצליחי את הזמן שלך, לקניר פורים. אפשר כהן? כן, אחי. אז רואה איך היינו הולכים על הגב של אבא שהיינו קטנים? לא. אז למה אתה קורא לי, אחי? שלום. שלום. מי אתה? למה באת בכלל? חנוכה, נקסט. אה, אתה. שלום. מה שלומך, מוש? מה שלומך? אתם הייתי נפתב, דן... רחל. דן רחל. נסרין קדרי. כן, ואני חשבתי מנכ"ל ביטוח לאומי. למה את עצובה? שמעת שירים שלך בדרך? איפה המרגן שלה? יש שערורייה! שלום. מחמאה מגיע לך. כל ערוץ שאני פותח, אני רואה אותך. עוד שני לעיתים ואתה מגיש את המהדורה המרכזית עם יונית לוית. או, שלום. תקפלי בבקשה את העמוד הזה ואת הבד. אני? מה לא? שערית חדד. שערית חדד. נכון, איפה לעמוד? בוא, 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 פלוש! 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 הבן אדם יודע להשתלט. מצלם, תמשיכי רגיל. אחד מפה. למעלה, אתה, פלוש! שתיים, יפה מפה. צלם, שער, שער, יורם, פר, פר. בכל מקום אתה מצלם נהדר. פלוש! יפי. תכניסי נקס! תגמר, פטריק. תביא אנשי צוות, כי חפשי אנשים בקיוסק. להרפות! נקס! אין מופע כזה. חנוכה, החל מ-15 בדצמבר, היכל מנורה תל אביב וארנה ירושלים. לכרטיסים, קופת תל אביב.